מבחתיך שבתי הוא שם בהק בית הכרם אגדה זו לא בדיחה כן בהק נפתחת עוד שנה עכשיו אם תבוא תהיה כוכב בוא מבחתיך שבתי הוא שם בהק בית הכרם. לאחרונה חשבתי מתי יהיה מפקד אחי, מתי מפקד? עכשיו אני יודע שאני לא לבד מחכה לסוף שבוע שיהיה מפקד כי זה כבר ידוע שיהיה מיוחד המפקד בערב לא בבוקר לא. בערב לא בבוקר אל תבוא בבוקר כי זה בערב שבת בעולם מבחתיך שבתי הוא שם בהק בית הכרם אגדה זה לא בדיחה כן בהק נפתחת עוד שנה עכשיו אם תבוא תהיה כוכב בעולם מבחתיך שבתי הוא שם בהק